אז זה אימא שלך? כן, זה סבתא. רית. זה סבא. רית. זה אבא. מת. איפה אבא? זה עם קורה? לא, לא. הנה זה. זה אבא שלך. זה אבא. אלוף העולם בג'ודו. כן. עכשיו הוא אומר, הנה יעמדו שיצלמו אותם. זה גם מתה, ניצולה שואה. זה גם מתה. הוא היה צריך למות לפניה. זה דודה. אולי תראי אישה שלי עכשיו. זה עולה. זה סבא. זה אבא אמא. זה דוד מצרפת. זה דוד שלי גם מת. He's dead. זהו לעצור? רגע, מה שעה עכשיו? יש זמן. זה סבתא. זה אמא. זה שכן. כאן למטה. בבית. מזל טוב. זה עובד בעירייה, יוספן. זה עובד בעירייה. זה חמודי. מי? זה קראו אותו חמודי. חמודי? כן. מי זה חמודי? דוד. הנה זה ערבי. כחול. זה גם החור הערבי. גם אישה הזאת ערבייה.
עוד מעט שייכה יש לי. הייתה. זה נהג מונית. זה אחות אבא. הנה אישה שלי. הנה. אוריה. זאתי, זה שחור? כן, כן. אה? זה אחות. איפה אתה? אני עליתי פה. גם פה יהיו? כן. אני על הרגליים. לא נושא. זה דוד. זה מת מסרטן. כן? זה זמר. זה אח שלי, שטן, זמר. מתי אני ראיתי את השטח? אני לא ידעתי, אני אמרתי, פתאום אני רואה, אני צולע. מה זה? זה מתי טלפון.
上我小这个是什么？这样的他，我什么？这样的吃了为了没， למה? 你这 הרבה? לא שתה. היא מיצה ומיצה. תראה. זה אח שלי. הילד זה מי זה? זה ילד שלו. חייל. לא, שפה עם כובע. זה כאילו זה בר מצווה, נכון? כן, זה אח שלי. עוד מעט אישה שלי מוקדת. הנה. איפה היא עכשיו? ברזיל. היא כבר נשואה, יש ילדים, נכון. זה אחות של אמא. שמונה. שמונה דוזה. אתה רואה, יוצאת אותי מתחת, חושב לי, רזיל. אני יש בגדים צהוב. כאן. הנה, אתה רואה לך? אני אציר.
Да, идем. Идем. Давай, моя. Сейчас пауза.